לפעמים גם לי בא להיות קצת דרמטית. מסקרה בולד של קרליין, עם מפרשת מיני ייחודית שמגיעה לכל ריס וריס. משיכה אחת והעיניים מהפנטות. מסקרה בולד של קרליין, סימפלי ביוטיפול. 5 שעות של הכנות, 9 שעות של חיוכים למצלמה, על עקבים, 33 טייקים, 33 מייקאפ, 1 מייקאפ סטיילונג של קרליין. מייקאפ עמיד לחיסוי מלא ולמראה אור אחיד וחלק. פעם אחת ביום, ואני נראית נפלא כל היום. מייקאפ סטיילונג של קרליין. סימפלי ביוטיפול. להתרענן בכל יום מחדש. סדרת מי הפנים של קרליין. עם 3 הפעולות, לניקוי עמוק, 10 תאים מתים ותחושת רעננות מיידית. והאור שלי נשאר נקי ורענן. מי הפנים של קרליין. סימפלי ביוטיפול.